שלום וברכה וערב טוב, השיעור מוקדש לעילוי נשמת שרה שרח בת רבקה ושמואל בן יעל. ובכן, ערב טוב ומבורך, אנחנו ממשיכים בלימודנו המרתק בספר שמות בפרק למד ה' פסוק ג' לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. מה זה אומר? הרי ההבערה היא אחת מלמדת מלאכות. אז למה צריך בכלל לפרט? לא תבערו אש. לכאורה, כל המלאכות אסורות. מה אתה אומר? אני לא יודע, אני התכוונתי בעצמי לענות. זאת אומרת, כאשר אני שואל שאלה, לפעמים השואל מתכוון שיענו, ולפעמים הוא מתכוון הוא בעצמו לענות. הוא מציג את השאלה. זה אחד המקרים. זהו, הבעיה שאין לי סימן ברור לדבר הזה. אז אני לא יודע מה לעשות. מבחינה סגנונית, השפה העברית עוד לא המציאה חלוקה לעניין זה. אז במקרה הזה אני מתכוון, אני מודיע שהכוונתי בעצמי לענות. ובכן, רבותיי, יש פה שאלה גדולה, כלומר, מדוע התורה אומרת לא תבערו אש בכל מושבותיכם, הלא הבערת האש היא אחת מלמדת מלאכות, וזה מה שחכמנו שאלו, הבערה בכלל הייתה, ולמה יצאת? בסדר? יש אנשים שאומרים, אני לא מדליק אש בשבת. דברים אחרים אני כן עושה, אבל אני לא מדליק אש בשבת. רק בעיה אחת, שהדלקת האש זה דבר הפחות חמור. כן, הרי רשי כותב, יש מרבותינו אומרים, הבערה ללאו יצאת. כלומר, זה בא לומר שעל הבערה לא חייבים קראת או סקילה, אלא חייבים רק איסור מלכות, לאו. אם כן, לפי השיטה הזאת, בין רבותינו, יוצא שהדלקת האש היא הדבר הפחות חמור שיש. בסדר? ויש אומרים, לא, זה לא פחות חמור, זה אותו דין כמו כולם, אלא לחלק יצאת. מה זה לחלק? לומר שאדם מחויב על חילול שבת, גם אם הוא עשה מלאכה אחת, ולא כל ה-39 מלאכות. כי המקום לומר, מתי זה חילול שבת? אם אני עשיתי את כל המלאכות כולן, זה חילול שבת. אבל אם עשיתי רק מלאכה אחת, אולי אין זה בכלל חילול שבת? לא, אומרים לך אפילו על הבערת אש. מחויב, מזה אתה לומד לחלק יצאת העברה. זה מה שהתכוונת לומר? כן, יפה. אז זה השיטה השנייה. כן, יש שתי שיטות. מי שאומר ללאו יצאת, מי שאומר לחלק יצאת. מה המשמעות של הדבר הזה? למי שאומר לאו יצאת, זה בא לומר שהבערת האש היא דבר לא חמור כל כך בשבת. וזאת מדוע? בגלל שזה ההפך של מלאכה. הרי כל המציאות כולה ביסודה היא אש. ומה שהיום בפיזיקה החדשה מכנים אנרגיה, כך שהאש היא פנימיות כל יש. יוצא לפי זה, שבעוד שכל מלאכה היא יוצאה מן הכוח אל הפועל, ההבערה היא הכילוי, היא חזרה אל השורש. ולכן היה מקום לומר שאין בזה, לכן יש מקום לומר שזה לא כזה חמור. אמנם זה אסור, אבל לא כזה חמור. מי שאומר לחלק יצאת, גם בא לומר שהיה מקום לומר, שכל המלאכות של שבת, הם, הרי התורה אסרה מלאכת מחשבת. אם אדם לא עושה מלאכת, אז מה זה מלאכת מחשבת? מלאכה שלמה, מלאכה שלמה, זה מלאכה שמצטרפת למכלול המלאכות שבונות את העולם. יוצא לפי זה שאם אדם לא בנה את העולם, אז הוא לא עבר עד שום איסור. לכן בא בכל זאת הכתוב לחלק. פסוק ד' ויאמר משה, אל כל עדת בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה השם. לאמור. שימו לב, בפסוק א', מצאנו ביטוי דומה, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון השם, כל העושה בו מלאכה יומת. קצת מוזר. אם זה דברים שציווה השם לעשות, אז איך פתאום בא איסור מלאכה? איסור מלאכה זה לא דבר שהשם ציווה לעשות, זה מה שציווה השם לא לעשות, נכון? אלה הדברים שהציבה של לעשות אותם. אלא הכוונה, שמירת השבת היא חלק מעשיית מלאכת המשכן. כלומר,
אם אנחנו הסברנו שהשבת היא זכר לעובדה שאנחנו נתונים כעת ביום השביעי, כמו שהקדוש ברוך הוא שובת ממלאכה. ועכשיו האדם פועל במקום הקדוש ברוך הוא. יוצא לפי זה שהשבת זה סוג של מקדש. כן, הרי השבת כנגד יום, איזה יום בבריאה? יום השמיני, נכון? השבת היא כנגד היום השמיני, היא מעין יום השמיני. אז כיוון שהיא מעין יום השמיני, יוצא שהיא מקדש בזמן. אז יוצא שמי ששומר את השבת מייצר היכל בזמן שבו הקדוש ברוך הוא נפגש עם האדם. יוצא לפי זה שהמקדש הוא השבת במקום. בדיוק כמו שהשבת היא המקדש בזמן, המקדש זה השבת במקום. יוצא לפי זה שאני בונה את המקדש, אני גם עושה סוג של שבת. לכן יש פה מקבילה בזמן ובמקום. אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, זה השבת. זה הדבר אשר ציווה השם לעשות אותה, לעשות אותם, זה אשר ציווה השם לעשות, זה המקדש. זה בעצם אותו הדבר. היה יהודי אחד כתב ספר בשם בוני הזמן, Builders of Time. כן? מי כתב את זה? אתה יכול לענות הפעם. איזה? לא יודעים מי כתב את זה. אברהם יהושע השל. אברהם השל, הפילוסוף היהודי האמריקאי אקזיסטנציאליסטי הדגול, כתב ספר שלם כדי להסביר שהיהדות לעומת התרבות הגויית בונה את הארמונות ואת האנדרטאות שלה בזמן ולא במקום. כן? כלומר הגויים למשל בונים פירמידות, את הפרטנון, את הקוליסאום, כל מיני דברים שאתה מסתכל, וואו, זה ענק. היהדות אין לה דברים כאלה, היא בונה בתוך המרחב של הזמן את המקדשים שלה. מהם המקדשים של היהדות? מה המונומנטים של היהדות? שבת, מועדים, ראשי חודשים, חנוכה, פורים. זה המקום, זה המרחב המקודש של היהדות, ולא המקום. המקום זה שייך לעובדי עבודה זרה, ואילו היהדות מתרכזת בחיים הפנימיים, קדושת המשפחה, הצ'ונט וכדומה. בסדר? הוא כתב על זה ספר נפלא, על יום השבת. כן. עכשיו יש לו בעיה, הוא אומר, מה עם זה שהתורה ציוותה לעשות מקדש? המקדש זה במקום, זה במרחב. ענה אברהם השל, זה בדיעבד, בעקבות החטא. כיוון שחטאו, לא הייתה ברירה אלא להתחשב עם חולשתו האלילית של האדם ולהסכים שתהיה גם קדושה במקום. שהרי ראינו שהדבר הראשון שהתורה קוראת לו קדוש זה זמן. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. רק אחרי זמן רב מופיעות גם נשמות קדושות. ואתם טיולים ממלכת כהנים וגוי קדוש. המקדש, ועשו לי מקדש, זה רק אחרי החטא, חטא העגל. בלי חטא העגל לא היה מקדש. ככה הוא אומר, דברים האלה עם כל יופיים הפיוטי הם הבל וריק וכדבר שאין בו ממש, שהרי כבר בשירת הים נאמר מקדש אדוני כוננו ידיך, וגם אנחנו רואים שכבר מיד אחרי עשרת הדיברות נאמר מזבח אדמה תעשה לי. אם כן, הרעיון, וכל המקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, כך שקדושת המקום מוזכרת כבר לפניכם. אבל כרעיון זה יפה, אבל צריך להבין בכל זאת, הרי אברהם השל היה יהודי מלומד, אמנם קצת קונסרבטיבי ככה בקצה, ולכן הוא לא מהווה סמכות, אבל בכל זאת הוא אדם שלמד הרבה, אז הוא לא סתם מדבר, כן? צריך להבין מה השורש של האמירות האלה. ברור שלקדש דבר מופשט, והזמן בעיני האדם הוא מופשט, זה יותר קל מאשר לקדש דבר שהוא מחובר לגשמיות, המקום, המרחב. בעיני האדם המרחב יותר מגושם מהזמן. אמנם זה טעות אופטית, כי זה אותו הדבר, זמן ומקום. אבל מבחינת הנפש של האדם יותר קל לקדש דבר שהוא מופשט. השאלה היא כזאת, מהי המגמה של היהדות? האם להביא את האדם אל המופשט?
או לקדש דווקא את המרחב שבו נראה שהקדוש ברוך הוא לא נמצא בו. ברור שאמונת הייחוד, המונותאיזם האינטגרלי, מחייב שאנחנו נגלה את הקדוש ברוך הוא דווקא במקום הנמוך, דווקא במקום שהיה מקום לומר שהוא לא נמצא שם. ולכן המשימה להפוך את המקום גם לקדוש בקדושת השבת היא מגמה שלכתחילה באה. זה שהיא באה בעקבות חטאים מבחינה היסטורית, זה אדרבה, זה מראה את הדחיפות של הצורך של קידוש המקום באופן כשר. לא כהתפשרות עם חולשתו של האדם, אלא כהגשמת המאוויים של האדם שהביאו אותו לידי חטא. לכן כאן התורה שמה ביחד את שמירת השבת יחד עם קדושת המקדש. זה לא רק פה. זה בהרבה מקומות התורה אומרת את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו. הולך ביחד, זוג כזה. כן, שבת, מקדש. הולך ביחד. אמרנו שבמשביע הקדוש ברוך הוא שובץ ונותן לאדם להשביע את המנוחה, ובמשביעי אנחנו נפגשים עם הקדוש ברוך הוא. יש לו מקום שאפשר לומר שביום השביעי שבו אנחנו נמצאים עכשיו שהוא לא שבת, ואנחנו לא נפגשים עם הקדוש ברוך הוא. נכון. אז איך זה מסתדר עם זה ששומרים שבת? לא, אני לא מבין. אם הוא שוכן בתוכנו, אז נפגשים איתו. אז אנחנו לא נפגשים איתו בכלל, כל השש שבעים. אני מסביר. אני מבין את השאלה, אני רוצה להשלים את התמונה. ההיסטוריה האנושית היא היום השביעי, נכון? ביום השביעי זה לא יום השמיני, נכון? לא יום השמיני. אם זה לא יום השמיני, אז אין פגישה עם הקדוש ברוך הוא, נכון? מצד שני אמרנו שיש לנו פעם בשבוע קצת מהיום השמיני, נכון? זה השבת. ויש לנו בתוך כל המקומות מקום שהוא גם כמו יום השמיני, זה המקדש. איך זה יכול להיות? זה סותר את הכללים של היום השביעי, נכון? באמת או לא? כן. תשובה, זה אימונים. אימונים לקראת. כלומר, זה כמו שילד לפני שהוא בר מצווה, הרי הוא לא חייב במצוות. מחנכים אותו במצוות. אנחנו כמו ילד של היום השביעי. אנחנו מתכוננים לקראת היום השמיני. מובן? אז יש לנו קצת אימונים, אימוני יום שמיני, שבת, מקדש. עכשיו שאין מקדש, אז אנחנו לא נפגשים עם הקדוש ברוך הוא. נכון? זאת האמת, זאת אומרת. כל התפילות זה כדי שניפגש. מה אנחנו אומרים בתפילות? אנחנו מבקשים ממנו שיבנה את המקדש, לא? אנחנו יכולים להתגעגע. כלומר, זו השאלה ששואל המהר"ל בנצח ישראל. מאחר, כלומר, אם המקדש זה חשוב, אז איך העולם מתקיים ללא מקדש? היום. ואם העולם יכול להתקיים ללא מקדש, אז לא צריך מקדש. עונה המהר"ל, אי אפשר לעולם בלא מקדש. וזה שאנחנו היום מתקיימים, זה בגלל שאנחנו זוכרים את מה שהיה ומצפים למה שיהיה. משל, למה הדבר דומה? לאדם שקופץ מצוק אל צוק. סתם ככה להיות באוויר זה בלתי אפשרי. אבל אם אדם קפץ מכוח הדחיפה של הצוק הראשון, והוא עושה קשת באוויר, הוא מגיע אל הצוק השני, יש לו כוח לעמוד באוויר. נכון? אז אנחנו מתפללים מכוח הזיכרון של הנבואה, והציפייה של מה שעתיד להיות. זאת אומרת, זה משהו, איך אומרים, ישראל, אם לא נביאים הם, בני נביאים הם. ריח מסוים של זה נשאר בנו. מובן? זאת אומרת, זה כמו מקום שפעם היה נהר, ועכשיו הוא יבש. אבל עדיין האדמה קצת לך. זה התפילות שלנו. נפגשים קצת מולקולה, משהו נשאר. זה לא ריק לגמרי, אוויר דליל, אבל משהו נשאר. כן, נותר משהו. כן, מה אתה אומר? לא, הנבואה זה יום השמיני. כן, זו תקופה לא נורמלית. תקופה קצת לא נורמלית.
טוב, ובכן, רבותיי היקרים, אנחנו ממשיכים. פסוק ד', מה שאלת? כבר ענה לך, בסדר. טוב. זה לא דווקא אדם שקופץ, כי שקופץ מצוק אל צוק, זה יכול להיות גם סוס מוסטנג. כן? סוס של מוסטנג, האלה האדירים האלה, יכולים לקפוץ, נכון? טוב. ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה השם לאמור. כלומר, זה מכל המצוות כולן, זה הדבר. כן, חז"ל אמרו, כל הנביאים ניבאו בקו אמר השם. קו זה בערך. כן, קו זה ככה. גם משה השתמש בקו אמר השם. נוסף עליהם משה, שנתנבא בזה הדבר. מה ההבדל בין קו לבין זה הדבר? זה הדבר, זה דבר הברור. זאת המטרה. זה הדבר. אשר ציווה השם לאמור. עכשיו, אנחנו כבר הערנו בשיעור הקודם שהביטוי ציווה הוא שונה, הוא לקוח לא מתורת משה, אלא מתורת אהרון, נכון? אהרון הוא זה שמצווה. ואילו כאן משה מוסר ציווי. כלומר, יש כאן התקרבות של תורת משה לתורת אהרון. כמו כן, תורת אהרון אמרה לקחת נדבה ממי? מהגויים, נכון? כתוב, מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. כלומר, המקדש האידיאלי של משה לוקח זהב וכסף ונחושת מכל האומות. זהב זה בבל, כסף זה פרס, נחושת זה יוון. לוקחים מכולם. אבל היה חטא העגל. חטא העגל הראה על איזושהי חולשה בקליטה של עם ישראל. הוא לא מסוגל לקלוט מכולם. אז באופן המעשי יש צמצום. מה כתוב בפסוק ה? קחו מאיתכם תרומה לשם. כן? זה כבר יהיה מאיתכם, לא מאומות העולם. כל נדיב ליבו יביאה את תרומת השם זהב וכסף ונחושת. אמרת לפני כן ציווה, עכשיו אתה אומר נדיב ליבו. על ידי הציווי מתחדשת נדיבות הלב, שנעלמה. מובן? לפי זה יוצא, שכשעם ישראל נמצא במצב של שלמות גדולה, האם הוא מזדקק לגויים או לא? מי אמר לו? מי אמר לו? למה אתה אומר לו? כי הוא מושלם, לכן הוא יכול לקבל מהגויים. כשעם ישראל בחולשה, אז הוא צריך להימנע מהשפעות זרות. ברור? הפוך מהמקובל. אמנם הרב קוק בצעירותו, בספר עניה, כתב, כמו שאמרת, אמר, כשעם ישראל נמצא בכל העוצמה שלו, ארץ ישראל, השרת שכינה, מי צריך את התרבות של הגויים? אנחנו בתוך עצמנו חברה חקלאית סגורה, שאין לה קשר עם אומות העולם. ככה הוא כותב בעניה. אבל כשהוא נהיה יותר מבוגר, בספר אורות, הוא כתב את ההפך הגמור. לכן מי שמשתמש בעניה כדי להצדיק סגירות, ואידיאל של סגירות, אינו אלא מן המתמיהים, כי הרי מפורש בספר אורות, לא כך. הנה, ספר אורות של הרב קוק בישראל ותחייתו פסקה, לא בסדר, באורות התחייה, פסקה תדבר. עמוד סמך זית, מה? אפשר לתרץ שיש שלושה שלבים. בעצם יש לי. Okay. תירוץ יפה, בוא נבדוק אם זה נכון. בוא נקרא את הרב. בסדר, יש לנו כלל, כדי לדעת מה הרב קוק אומר, מה צריך לעשות? לקרוא ברב קוק. כן? אני יודע שזה תמוע, כן? אבל אנחנו מאמינים שאם הוא כתב, הוא התכוון למה שהוא כותב. כשכוח ישראל גדול ונשמתו מאירה בקרבו, בהופעה, וענפיו המעשיים מתוקנים בסידור מלא, בקדושה, בייחוד ובברכה, במקדש וממשלה, בנבואה וחוכמה. תרגום, כשהכל בסדר. אז ההתרחבות לצד החול, לא רק קודש, חול,
לעינוגי, אוי אוי אוי, מותר לקרוא את זה? לעינוגי החושים. לעינוגי החושים הרוחניים והגשמיים. גם הגשמיים. להצצה חדירית ופנימית לתוך חייהם של המון עמים ולאומים שונים. למפעליהם וספריותיהם. כן, ללמוד. קראת את שייקספיר לאחרונה או לא? התגברות עוז החיים הטבעיים. איך קוראים לזה בעברית? מותר לכם לענות. ספורט. ספורט. התגברות עוז החיים הטבעיים. סנפלינג. לא, זה מסוכן. כל אלה טובים הם ומסוגלים להרחיב את אור הטוב. והתחום ארוך הוא, 12 מיל, כמחנה ישראל כולו, הכופל באמת את כל העולם באיכותו, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. כן, הרב רומז למשהו, שהרי מחנה ישראל היה בגודל של 12 מיל. ותחום שבת הוא, מדאורייתא, 12 מיל מחוץ למחנה. כי המחנה, מחנה ישראל, זה כנגד כל העולם כולו, כי הרי יצב גבולות עמים למספר בני ישראל, יוצא לפי זה שתחום שבת במצב כזה הוא תחום רחב ביותר שמקיף את כל המציאות. מי שחשך האור, מי שגלתה שכינה, מי שנעתקו רגלי האומה מבית חייה. כלומר, כשנהיה הכל רע, החל הצמצום להיות נטבע. כל עוז חילוני, חילוני הכוונה של חול, עלול להיות לרועץ. כל יופי טבעי וחשקו עלול להאפיל את אור הקודש ותום הטהרה והצניעות. כל מחשבה שלא נתגדלה כולה במחנה ישראל יכולה להרוס את סדר האמונה והחיים הישראליים. כל שמינות קטנה מביאה לידי ביתה. מכאן באו העוצב והסיגוף, הכדרות והפחדנות. וביותר ממה שפעלו אליה על החיים הגשמיים, פעלו על החיים הרוחניים, על רוחב המחשבה, על תעופת ההרגשה. מה הרב קוק מסביר? שהפחדנות הדתית מכל גורם זר, זה בסדר גמור בזמן הגלות. זה מה שצריך כדי להציל. אם אתה תתפשט יותר מדי על מרחבים של השכלה זרה, לך תדע מה יהיה לך. היהדות שלך התמימה תהרס. זה במצב של גלות השכינה. מישהו הוציא חוברת של כתבי הרב קוק, ובחלק על מחשבת ישראל הוא ציטט מהרב קוק את המשפט דלהלן. כל מחשבה שלא נתגדלה כולה במחנה ישראל יכולה להרוס את סדר האמונה והחיים הישראלי. נקודה. קוראים לזה בעברית? זיוף. טוב, למרות שזה מילה במילה מה שהרב קוק כתב. טוב, בואו נמשיך. אז מה עושים? מתי ככה? מתי ככה? עד אשר יקיץ הקץ, שכל קורא בכוח, ארכיבי מקום ההולך, ויריעות משכנותייך יתו, אל תחסוכי, האריכי מטרייך. להרחיב את התחומים. ותדרותייך חזקי, כי ימין ושמאל תפרוצי, וזרעך גורים יירש, גויים יירש, וערים נשמות יושיבו. מדהים. כלומר, ככל שאתה יותר נבנה, יותר ויותר תחומים נכנסים תחת השלטון של הקודש. לא שאתה שם כיפה או מזוזה בפתח של התיאטרון, אלא אתה מוצא את הדרך להכליל גם את האומנות, גם את עוז החיים הטבעיים בתוך הקודש. או? כלומר, החול הופך להיות לא איום על הקודש, אלא זירה של כיבוש. אז אתה תגיד לי, רגע, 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 אתה מגזים, אתה נסחף קצת. תחכה שבית המקדש יהיה בנוי, שתחזור הנבואה וכו' וכו', אז נדבר, נכון? אולי זה צריך לחכות. בינתיים הכל כמו אשתקד. על זה אומר כאן הרב, והתחום של 2000 אמה הקצר, שזה הרי מדי רבנן, צמצמו תחום שבת, הולכו
הוא מתרחב. כמה הוא מתרחב? כמידת ישועתן של ישראל שהולכת ואורה כמעה כמעה. כלומר, זה דבר הדרגתי. ככל שהגאולה הולכת ומתקדמת, אתה שולט יותר שטח טריטוריאלי, יש לך יותר הייטק, יש לך יותר עוצמה צבאית וכלכלית, אז יש יותר נשמה. ברור? כך אומר הרב גם בעמוד קוף ממה. כשמתרבה כוח החומרי של האומה, נשמתה מתפשטת ומתגדלת יותר. וכל היחידים שואבים כל אחד לפי צינורו חיים ממעיינה הכללי. כן. הרב, זה כאילו בא משתי הכיוונים. מה זה שני הכיוונים? זה אומר ככל שיש לך יותר חומר, יש לך יותר רוח. וככל שיש לך יותר רוח, אתה יכול להגיד יותר חומר. נכון. אז לכאורה אין פה מקום לטעויות. ודאי שיש מקום לטעויות. כמו כל דבר הדרגתי, שהוא המקום של הטעויות. כל דבר שמתפתח אפשר ליפול בו. והראיה, אין לך התפתחות יותר התפתחותית מאשר המעבר מיציאת מצרים למתן תורה. ושם כל הבעיות. מתלוננים, מתעוננים, מלחמת עמלק, מסע ומריבה, הכל. שם זה הבעיות. אבל בסוף באו מדבר סיני. אבל ברגע שאני מוסיף קצת יותר חומר, אז הוא אומר שיש פה יותר רוח. ברגע שיש יותר רוח, יותר חומר. ככה וככה. אל תהיה נאיבי. זה כמו בהתפתחות של גיל ההתבגרות. כן? הנפש הולכת וגדלה, הגוף הולך וגדל, וגם הטעויות. הולך ביחד. וכי בגלל זה צריך להישאר בילדות? לא. ירו. כן. כשהרב אומר על התגדלות ושמה, זה התגדלות של הנשמה עצמה, או שהקשר שלה עם הנשמה? מה זה משנה? כי אם זה התגדלות של הנשמה, זה לא דווקא מאיתנו. אתה צודק. התגדלות של הנשמה, אבל אני חוזר למה שכתוב בעמוד קוף-ממה. כשמתרבה כוח החומרי של האומה, נשמתה מתפשטת ומתגדלת יותר, וכל היחידים שואבים כל אחד לפי צינורו חיים ממעיינה הכללי. כלומר, גם זה משפיע על היחידים שהם שואבים משם. איך הם שואבים? במידה והם מוכנים לשאוב. אם הם מתחנכים לזה שלא צריך לשאוב, אז הם לא ישאבו, יצטמקו. בסדר? אתם מבינים למה זה מסוכן ללמוד אורות? אסור ללמוד אורות. הלאה. אז אם כן, רואים פה בתורה, אז כנראה שהתורה למדה מאורות, שזה תלוי לפי המצב. אם אתה במצב עליון של תורת משה, יש התפשטות על הכל. כן? מת כל איש אשר יבינו ליבו. מצב של קטנות, קחו מאיתכם תרומה. כל נדיב לשם, כל נדיב ליבו יביאה את תרומת השם, זהב וכסף ונחושת. ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים ועורות אלים מאודמים ועורות תחשים ועצי שיטים ושמן למאור וסמים שמן למשחה ולקטורת הסמים ואבי אבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן וכל חכם לב בכם יעבו ויעשו את כל אשר ציווה השם, את המשכן, את אהולו ואת מכסהו. את קרסיו ואת קרשיו, את בריחיו ואת עמודיו ואת הדניו, את הארון ואת בדיו, את הכפורת ואת פרוכת המסך, את השולחן ואת בדיו ואת כל כליו, ואת לחם הפנים ואת מנורת המאור ואת כליה ואת נרותיה ואת שמן המאור ואת מזבח הקטורת ואת בדיו ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים ואת המסך הפתח ופתח המשכן, את מזבח העולה ואת מה אני חושב את השלו, את בדיו ואת כל כליו, את הכיור ואת כליו, את כלי החצר, את עמודיו ואת ענניה ואת מסך של החצר, את ידות המשכן ואת ידות החצר ואת מטריהם, את בגדי הסירה לחשר בקודש, בגדי הקודש לארון הכהן ואת בגדי בניו לכהן, ויצאו כל עדת בני ישראל לפני משה. שמתם לב, יש איזו מילה שחזרה קצת. המילה את וגם המילה ואת. מה ההבדל בין את לבין ואת? אומר האור החיים, כשכתוב ואת, הכוונה שהקדושה של הדבר כלולה בדבר שהוא נוסף לו. אם כתוב את, זה קדושה בפני עצמה. תודה רבה.
תודה, תודה, תודה. זאת אומרת, למשל, אם כתוב בפסוק ט"ז, נגיד פסוק ט"ו, ואת מזבח הקטורת ואת בדיו, משמע שאין בבדים תוספת קדושה מיוחדת לעומת המזבח. נכון? הבדים, הקדושה שלהם, היא בגלל מזבח הקטורת. הרי לא היו עושים בדים בלי מזבח קטורת. יוצא שהבד, הדיינו המוטות נשיאה, אין להם ערך מצד עצמם. הם רק אמצעי כדי לשאת את מזבח הקטורת. נכון? אני צודק או לא? אבל אם נסתכל למשל בפסוק, לא, בפסוק י"ב גם, את הארון ואת בדיו, את הכפורת. כן, גם הבדים של הארון הם נספחים אל הארון. כמו כן, בבדים של מזבח העולה, פה יש חידוש בפסוק ט"ז, את מזבח העולה ואת מחבר הנחושת אשר לו, את בדיו, לא כתוב ואת בדיו. מה זה בא לומר? שיש לבדים של מזבח העולה ערך מצד עצמו. ערך מצד, כן, מצד עצמם. הכיצד? האמצעי הופך להיות מטרה. טעם העץ כטעם הפרי. כן, הרי מצאנו במעשה בראשית שבתוכנית היה צריך להיות טעם העץ כטעם הפרי. דהיינו שיש לאמצעי ערך של מטרה. במציאות העץ עושה פרי. האמצעי נהנה במדרגת המטרה. אבל מזבח העולה מסוגל להפוך את האמצעי למטרה. מה זה מזבח העולה? זה המקום שבו מביאים את האוכל. את קורבני, לחמי, לישי, ריח ניחוחי, תשמרו להקריב לי במועדו. זה סעודה. בסעודה יש אפשרות לקדש גם את האמצעי. האכילה, שהיא בדרך כלל נחשבת לדבר שהוא רק אמצעי, האכילה הופכת להיות מטרה. זאת מעלתו של המזבח. אם כן, כל העתים וכל הוועתים האלה משמעותיים ביותר בהבנת מבנה הנפש וגם מבנה המשקל. פסוק כ"א. כן, בבקשה. פשוט מאוד. במנורה, בכל הכלים הפנימיים, אז יש הבחנה בין הקודש לבין החול. ודווקא בחוץ יש איחוד של הקודש והחול. כן, זה המעלה. כן. למה? את השולחן ואת בדיו ואת כל כליו ואת לחם הפנים ואת מנורת המאור ואת כל כליו. נכון, כלומר המנורה באה בעקבות השולחן. נכון, הכל בא בעקבות השולחן. בואו נבין למה. אם נסתכל לרגע אחד בפרק כ"ה, כן? זה למדנו מזמן, אבל כדאי לשים לב. בפרק כ"ה היה. לא ללחוץ בבקשה. די, נו. היה. כן, פרק כ"ו, סליחה, פרק כ"ו, פסוק למד דלת. פרק כ"ו, פסוק למד דלת. ונתת את הכפורת על ארון העדות בקודש הקודשים. ושמת את השולחן מחוץ לפרוכת. איפה צריך לשים את השולחן מחוץ לפרוכת? באיזה צד? דרום. מצד דרום? מה? שולחן. שולחן מצד דרום אתה אומר? מניין לך זאת? שולחן צפון. שולחן צפון, מניין לך זאת? מנורה דרום. אתם מחפשים כל מיני אליגוריות. אני מחפש פסוקים מפורשים. בוא נבדוק.
אם אני קורא בתחילת פסוק למדה, ושמת את השולחן מחוץ לפרוכת, אני אדם מאוד מאוד פשוט, אני מבין שאם אני צריך לשים מחוץ לפרוכת, אני שם את השולחן באמצע. מול קודש הקודשים, כלומר, מאחורי הווילון, הפרוכת, נמצא ארון העדות, מחוץ לווילון, ממולו, נמצא השולחן. אין דבר יותר פשוט מזה. מניין לך זאת? מניין, אבל למדנו. כתוב בהמשך, רק רגע. עכשיו, המשך הפסוק, ואת המנורה נוכח השולחן, על צלע המשכן תימנה, מצד דרום, והשולחן תיתן על צלע צפון. כלומר, אם כבר אתה מכניס את המנורה מצד דרום, אתה דוחף את השולחן לצד צפון. אבל עד אז השולחן כביכול נמצא באמצע, מביאים את המנורה, דוחפים את השולחן. ואז יוצא שנמצא איזה מרחב, מרווח, שבאמצע שלו אפשר להיכנס אל קודש הקודשים. בין השולחן לבין המנורה. אבל בהתחלה השולחן במקור. זאת אומרת שהעיקר הוא השולחן. ומהשולחן משתלשלת קדושת המנורה וקדושת מזבח הזהב. כלומר, על זה נאמר, זה השולחן אשר לפני השם, בספר יחזקאל, זה מראה שהשולחן זה בעצם הכוונה המרכזית. אלא שעבור הצופה מבחוץ, על מנת לתפוס את קדושתו של השולחן, הוא זקוק למנורה ומזבח קטורת. מובן? בסדר. למה השולחן כזה חשוב? קדושת הכלכלה. קדושת הכלכלה היא דבר קדוש מזה. זה הייחוד של הקודש והחול. יפה. טוב. אז איפה היינו? כן. דין? למה דין? צריך להיות ראוי לו. נכון. השפע, נכון, נכון. זאת אומרת, יותר מזה, צריך להיות ראוי לשפע. נו, ואז מה? תמשיך. אני אומר, וזה שולחן קדם, כי יש פה צד שבשביל שיהיה שפע צריך את הגבולות, שזה הכלכלה. הכלכלה זה גבולות. טוב, אפשר להגיד, לא יודע למה הכלכלה זה גבולות. כן, זה נכון, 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 נכון. טוב, ובכן, רבותי היקרים, אנחנו ממשיכים בפרק למדה פסוק א'. ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו וכל אשר נדבה רוחו אותו הביאו את תרומת השם למלאכת אוהל מועד וכל עבודתו ולבגדי הקודש ויבואו האנשים על אנשים כל נדיב לב הביאו חך בנזם וטבעת וחומז כל כלי זהב וכל איש אשר הניף תנופת זהב לשם וכל איש. אז אם כן, מי התחיל בתרומה? נשים קודם כל, אחרי זה הגברים. מדוע ההבחנה הזאת? מדוע התרומה מתחילה מהנשים ולא מהגברים? כן, אבל ומה יכול היה להיות? וכאילו היו תכשיטים לגברים? מה הם עשו עם התכשיטים שלהם, הגברים? נתנו אותם לעגל, נכון? לקחו את הנזמים ואת הטבעות, כל מה שהיה לגברים, את זה נתנו. זאת אומרת, כשהגברים קודמים, הם יכולים להגיע לעבודה זרה. נשים נותנות קודם, יותר בטוח. נכון? כלומר, יש יותר ישרות בנדיבות הנשית מאשר בנדיבות הגברית. וכל איש אשר נמצא איתו, תחלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים ועור טילים מאודבים ועור תחשים הביאו. כלומר, הזהב בא מהנשים וכל מה שנדרש ליריעות זה בא מהגברים. מדוע? היריעה זה תוספת. הזהב זה הבסיס. כך בדיוק המבנה של המשפחה. יש אישיות בסיסית, יש אישיות פעילה. כן, כל כבודה בת מלך פנימה היא זהב. ומה הוא? הוא הבגדים, התוספת. בגד זה נשון תוספת, זה תוספת על הגוף. גם באלפה בטא, כן, א', אחרי זה בגד. א', ב', ג', ד'. כל מרים תרומת כסף ונחושת הביאו מתרומת השם, וכל אשר נמצא איתו עצי שיטים וכל מלאכת העבודה הביאו. וכל אישה חכמת לב בידיה תבו ויביאו מטבה. מה זה אישה חכמת לב בידיה תבו? כן? אמרו חז"ל, אין חוכמה לאישה אלא בפלך. כן? כמו שהייתה פה חוכמה יתרה.
שהחוכמה הנשית באה לידי ביטוי ביכולת לטוות את העיזים. כנראה שזה היה מאוד לא פשוט לעשות את המטווה של העיזים. יש כל מיני דברים בחזל שהם טוו על גבי העיזים את היריעה, ורק אחרי זה הם קצצו את את החוטים. מה זה החוכמה הזאת? איזה חוכמה? אין חוכמה, אלא איזה חוכמה יש כאן? ובשביל מה לעשות את זה? מה, אתה לא יכול לחתוך קודם כל את הצמר, לגזוז את הצמר, ורק אחרי זה לעשות את התביעה? אתה צריך לטוות על גבי העז. זה מוזר מאוד הדבר הזה, לא? יותר נוח. אז אם ככה זה פחות חוכמה. אם אתה אומר שסופר חוכמה בלטוות את העיזים, כן, כתוב ברשי, היא הייתה אומנות יתרה, שמעל גבי העיזים היו טובים אותם. כן? מה, זה רק יותר קשה, זה הכל. מה כל כך מיוחד בזה? מה? זה חי, נכון? מה עוד? זה החיבור בין המקור לבין הענף. כן? זאת אומרת, זה לא שאתה מנתק מכוחות הטבע את הצמר, ואת כוחות הטבע אחר כך אתה מעלה בסגנון, את הנתונים של הטבע, אתה מעלה אל העבודה המלאכותית של האדם, אלא יש חיבור בין הטבע לבין המלאכה. זה החוכמה היתרה, כלומר זה גילוי האחדות. כלומר, לא סתם הם עשו את זה אנשים. הם חשו מהי האחדות בין הטבע לבין עולמו של האדם. לכן הם טבעו את העיזים. עכשיו, הדבר הזה מצוי יותר, התחושה האינטואיטיבית הזאת מצויה יותר בצד הנשים מאשר אצל הגברים, לכן זה חוכמה יתרה. כן. מה? כי אצל נשים תחושת המלאות, השלמות, היא יותר גדולה מאשר אצל הגברים. זה שאיפה לשלמות. כן? לטוות את העיזים, זאת שאיפה לשלמות. עולם ללא פירודים. כן? כלומר, בעולם של הגברים, זה או שאתה בטבע, ואז לא טובים את זה, או שגוזזים, ואז אפשר לטוות. נכון? כלומר, אתה צריך לבחור, או על גבי העז, או מטווה. ואצל אנשים, הייתה אחדות של שני המושגים האלה, כאחד. אז זה חוכמה יתרה, זה חוכמה של אחדות. בבקשת האחדות, בסדר? אז הם הראו שזה אפשרי. אפשר לטוות על גבי העיזים. תבואו את העיזים. כן, טוב. כן. פסוק. איך? כף בית. כן, וכל איש אשר נמצא איתו, תחלב הרגע מנתו לשני ושש ועיזים, ורוטלים ועודם, לא, סליחה. ויבואו האנשים על הנשים, כל נבלה, והביאו חכמנזם, טבת וחומת וזהב, כל איש אשר הניף תנופת זהב לשם. אז מה, מאיפה מתחיל הזהב? אצל נשים, כן, לא אמרנו שאין זהב אצל הגברים. כן, הכוונה, התרומה העיקרית מתחילה מתכשיטי האנשים. פסוק כ"ה, וכל אישה חכמת לב בידיה תבוא, ויביאו מטווה את התכלת ואת הארגמן, את עולת השני ואת השש, וכל הנשים אשר נשא ליבן אותנה בחוכמה תבוא את העיזים, והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים לאפוד ולחושן. מי זה הנשיאים? הם עוד לא התמנו. מי שעתידים להתמנות כ-12 נשיאים, הם הביאו את אבני השואה. למה דווקא הם הביאו? כי הם היו סנובים, נכון? הם אמרו, מה, אנחנו נביא? נחכה שיגידו מה חסר, אנחנו נביא. לא היה חסר שום דבר, אז הביאו את אבני השואה ואת אבני החושן. ולכן נקראים נשיאים שהם למעלה. שימו לב, נשיאים כתוב בלי יוד. אם בלי יוד, זה כלומר משהו לא שלם שם. כן? ומלשון נשיאים ורוח וגשם עין. מה זה נשיאים? שמה זה עננים. עננים, נשאים. כן? יש איזה מין ביקורת על הדבר הזה. כלומר, בתרומת המשכן, כשאתה בא לתרום, אתה לא עושה חשבונות מי אתה או מה המעמד שלך. ביחס לעבודת השם, כולם מביאים את הכל. ואת הבוסם ואת השמן למאור ולשמן המשחה מלקטור את הסמים, כל איש ואישה שנדב דיבר מותם להביא לכל המלאכה אשר ציווה השם לעשות ביד משה, הביאו בני ישראל נדבה לשם. ואומר משה לבני ישראל, אגב, מתי כל זה קורה? באיזה יום בשנה? ביום בשנה.
תאריך. י' א' בתשרי, כן? למחרת יום הכיפורים. אז זה קורה. לדורות, מה עושים היהודים י' א' בתשרי? מכינים את הסוכה, נכון? אז זה בדיוק אותו הדבר, מכינים את הסוכה. כן, ויאמר משה אל בני ישראל, ראו קרא השם בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, וימלא אותו רוח אלוהים, חוכמה בתבונה ודעת וכל מלאכה, ולחשוב מחשבות, לעשות בזהב, בכסף ובנחושת. ובחרושת אבן למלות, וחרושת עץ לעשות בכל מלאכת מחשבת. מה הפירוש הדבר? שהוא מילא אותו בחוכמה בתבונה ובדעת. אמרו חז"ל, בבקשה. שהוא היה חבדניק. למה אתה אומר חבדניק? כי זה חוכמה, בינה ודעת. נכון. עכשיו, מה המשמעות שהוא היה חבדניק? שאלו רבי. דווקא בזה, זה לא נכון. מסיבה פשוטה, חז"ל אומרים שהוא הבין, הוא אמר למשה איך לבנות את המשכן. שבהתחלה משה אמר לו את הכלים, ואחר כך הקרשים. והוא עשה את הקרשים ואחרי זה הכלים. אמר לו משה, למה עשית את זה? הוא אומר, כי היגיון, קודם כל בונים בית ואחרי זה שמים כלים. אמר לו, חייך, ככה הקדוש ברוך הוא אמר לי, כך שבצל אל היית. כן? אתה תפסת את הדבר שהקדוש ברוך הוא גילה לי ולא גיליתי לך. כן? זאת אומרת שיש בחבדניקיות של בצלאל משהו שהוא עצמאי. כן, אומרים חז"ל, יודע היה בצלאל לצרף אותיות שבהם נבראו שמיים וארץ. מאיפה הם לקחו את זה? כי הוא התמלא ברוח אלוהים, בחוכמה, בתבונה ובדעת. מה זה שלושת הדברים האלה? חוכמה, תבונה ודעת. כתוב במפורש בספר משלי, השם בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, בדעתו תהומות נבקעו. אז מה זה חוכמה, תבונה ודעת? זה שלושת האלמנטים שעל פיהם הקדוש ברוך הוא בורא את כל עולמו. לכן אם הוא מתמלא ברוח אלוהים, בחוכמה, בתבונה ובדעת, הוא יודע את סוד הקוסמוס. מאחר הוא יודע את סוד הקוסמוס, יש לו חוש אומנותי, אסתטי, שמביא אותו לדעת כיצד לבנות את המשכן. דבר מוזר מאוד, הרי המשכן היו הוראות מדויקות, עושים ככה, עושים ככה, כך וכך זהב, פה קצת כסף, פה מוסיפים משהו, קצת מטבלים פה ושם, מה יש פה לעשות? אבל כל מי שמבין באומנות, למשל יודע שהיא יצירה מוזיקלית, למרות שכל התווים כתובים, יש ביצוע ויש ביצוע. אם אתה מחובר אל נפש הדברים, אתה תבצע את ההוראות של המלחין, באופן שזה יגלה משהו פנימי בנפש. לעומת זה, אתה יכול להיות פורמלי. הכל אני הכנסתי למחשב, שמתי את כל התווים הנצרכים, לא יצא מזה כלום. משעמם, הקונצרט לא היה שווה. כן? כלומר, צריך בשביל זה איזושהי שותפות של מי שמבין איך הקדוש ברוך הוא בורא את עולמו. בפרוש דבר שמבין איך הקדוש ברוך הוא בורא את עולמו, הוא מבין את הכוונה. אם הוא מבין את הכוונה, כשהוא יבנה את המשכן, יעשה מלאכה במשכן, אז זה יהיה אחרת, נכון? זה מה שנאמר כאן, מה? משה לא היה לא, משה גבוה מדי בשביל זה. משה הוא בתיאוריה, כן? אצל משה החוש האסתטי חסר. ברור, כלומר, ודאי שהאומנות של בצלאל משתלשלת מתורת משה, אבל היא צריכה ריחוק. משה מחובר לעצם הדברים, ולכן הוא זקוק לבצלאל כדי להוציא אל הפועל בצד האסתטי. כן. יעין הכבודו בעינייה. בברכות ב' יש הסבר שלם של הרב מה המשמעות של הדבר הזה. כן, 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 הכל הכל מוזר. טוב, כן, בחטא העגל, לפני חטא העגל הוא מוזכר בתחילת פרשת כי תישא. איפה הוא היה בחטא העגל? לא יודע מה הוא היה, איפה הוא היה, מה הוא עשה. אין לנו תיעוד של מה עשה בצלאל באותה. הוא בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. חור נהרג. כן, חור נהרג. אז כנראה שאם חור היה מוכן להיהרג, כנראה שהמשפחה שלו לא הייתה שותפה. כנראה.
ובחרושת אבן למלאות בחרושת עץ, לעשות בכל מלאכת מחשבת, ולהורות נתן בליבו, הוא והאוליאב בן אחי סמך למטה דן. למה צריך אחד משבט דן? אומר רש"י, משבט דן מן הירודים שבשבטים, מבני השפחות. וישבה הוא המקום לבצלאל למלאכת המשכן, והוא מגדולי השבטים, לקיים מה שנאמר, ולא ניכר שוע לפני דל. או נגיד את זה אחרת, אי אפשר לבנות את המשכן אם הוא לא כולל בתוכו את כל הטיפוסים האפשריים של זהות יהודית. ולכן חייב להיות אחד מדן, שהוא הירוד, ואחד מיהודה, שהוא העליון. איפה ישב יהודה בארץ ישראל? בדרום. ודן? בצפון. בצפון. כן, גם יהודה גם בצפון אגב, אבל אני לא אוכיח את זה עכשיו, אבל יש דן בצפון, יהודה בדרום, שניהם נקראים אריה. גור אריה יהודה, ואומר משה רבנו פרשת זאת הברכה, דן גור אריה יזנק מן הבשן. נכון? זאת אומרת יש שני אריות משני צידיה של ארץ ישראל, ובין שני האריות האלה שורה שכינה. זה מזכיר לכם משהו שיש לו שני צדדים ושורה שכינה באמצע? הקרובים, נכון? הקרובים. אז זה גם כן אותה הבחינה. רק שהקרובים זה בלב האריות, והדן ויהודה זה מהקצוות הטריטוריאליים. כן. כן, הרבה פעמים יש ציורים כאלה, כן? בארונות שקדמו לפחדים של כמה פוסקים, אז היו שני אריות שמחזיקים את לוחות הברית, נכון? אחר כך קמו כל המפחדים והחליטו שזה לא בסדר לצייר אריה וכל דברים כאלה מוזרים. כן? מה? תעיין, תראה במוזיאון בקצרין, יש שרידים שם של בתי הכנסת העתיקים שמצאו בגולן, ואתה תראה שם אריות מאבן, משני צידי ארון הקודש. מה? חוויים. לא, לא, יש גם, אתה תראה שם, יש גם אריות. כן. יש דעה כזאת. יש דעה כזאת, אבל חכמים אומרים שלא. זה לא היה עגל, זה היה פני אדם. ילד וילדה, הקרובים. אומנם יש דעה כזאת, אבל היא דעה יחידאית. כן. טוב, אז איפה היינו? ויעשו כל חכם לב. סליחה, דילגתי. מילא אותם חוכמת לב לעשות כמלאכת חרש וחושב ורוקם מתחילת ומרגמן תולעת השינו ושש והורג, עושה מלאכה וחושבי מחשבות ועשה בצלאל ואוליאב וכל איש חכם לב אשר נתן השם חוכמה ותבונה בהם על הדת לעשות כל מלאכת עבודת הקודש וכל אשר ציווה השם. ויקרא משה בצלאל ואוליאב ולכל איש חכם לב אשר נתן השם חוכמה בליבו כל אשר נשאו ליבו לקרובה אל המלאכה לעשות אותה, ויקחו מפני משה את כל התרומה אשר הביאו בני ישראל למלאכת עבודת הקודש לעשות אותה, והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר. אנחנו נראה בהמשך שבצלאל עשה בעיקר את הכלים והאוליאב עשה בעיקר את הבדים. כן? כלומר כל אחד והכישרון שלו, בצלאל עוסק בעיקר והאוליאב בתפל. ויבואו כל החכמים העושים את כל מלאכת הקודש איש איש ומלאכתו אשר הם מה עושים. ואומרו אל משה לאמור, מרבים העם להביא מידי העבודה למלאכה שציווה השם לעשות אותה. ויצא משה ויעבירו כל במחנה לאמור, איש ואישה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש, ויקלה העם מהביא. מה הייתה המלאכה שהם עשו? להביא. כן, המלאכה שמשה אמר להפסיק לעשות אותה, זה היה להביא. מכאן שלהביא זה מלאכה. זה המקור לאיסור והוצאה מרשות לרשות. כי הרי איזה מלאכה זאת? להביא. כן? אז הם הביאו. ומשה אומר, לא לעשות יותר מלאכה. משמע שלהביא זה מלאכה. כן? ממחנה ישראל למחנה לוויה, זה הוצאה מרשות היחיד לרשות הרבים, ולכן משה אומר להפסיק לעשות את המלאכה הזאת. מכאן שההוצאה מרשות לרשות זה הבסיס של כל המלאכות כולן של שבת, או כמו שאומר המהר"ל, זה ראש לכל המלאכות. כי זה, לפי מה שלמדנו בשיעור הקודם, הבסיס של הוצאה מרשות לרשות זה מלאכת הוצאה מהעין אל היש, או מן היש, סליחה, מן היש אל העין. והמלאכה הייתה דיים בכל המלאכה לעשות אותה והות... כן. אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על הפסוק הזה, אז אנחנו רואים שהמלאכה
כן, קדושה שבטבע. לא. אני מבין. לא מצאנו דבר כזה. לא מצאנו. לא יודע. אני לא מצאתי דבר כזה. תמצא מקור, נדבר. לא מכיר. אני אדם מאוד מאוד שמרן. מה שיש לו מקור אני מקבל, מה שאין לו מקור, אינני יכול להגיד על זה כלום בעצם. כן? אנחנו סופר שמרניים. טוב, עד כאן להיום. שלום, שנה טובה.